שמחים להיפגש איתכם כל שבועיים, חודש. אז היה קצת חששות, איך ילך, מה נעשה. ירדנו פה במדרגות כמו כל פעם. התחלה היה קצת מביך ומוזר, אבל אחרי זה ככה השתחרר וזרם והיה נורא כיף ביחד כמו עכשיו. בפגישות שלנו שרנו ולמדנו על כל מיני חנוכה, ירושלים, ט"ו בשבט. שרנו בעיקר המון שירים. זה מה שאהבנו לעשות. המפגשים איתכם היו לנו חוויה ממש טובה ומשמחת, וכל פעם שככה חזרנו לאוטובוס לבית ספר דיברנו כל הזמן על איך היה כיף ואיך אנחנו רוצים עוד פעם לבוא. יאללה, תגידי לי דבר. במפגשים שלכם גם למדנו מכם איך את החוכמת חיים ואת השמחה, וממש לקחנו את זה איתנו, אנחנו לוקחים את זה כל הדרך. בסוף לפני באתם להשגה שלנו, ואפילו עם כל ההתרגשות של השגה וזה, כשראינו אתכם מגיעים, אמרנו אין, חייבים לעשות את זה עוד יותר טוב בשבילכם, עוד יותר טוב. אנחנו ממש נשמח אם שנה הבאה ניפגש, גלית, אנחנו רוצים אותה. מבחינתנו אין בעיה. אז אנחנו ממש, היה ממש כיף, ותודה על הזכות הזאת, ואנחנו מקווים להיפגש.